שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של טופ 10. היום בסרטון נסתכל על העדויות המצמררות ביותר, לכאורה מצולמות בווידאו של יצורים אגדיים, כולל אלה שאינם כדור הארץ. אז בסרטון של היום נציג את עשרת היצורים המסתוריים שנתפסו במצלמה. תשארו עד סוף הסרטון כי לא כדאי לכם לפספס את זה, ותאמינו לי שאתם גם לא תרצו. קדימה, בואו נתחיל. ובמקום העשירי, איש אש. חלון התהילה של האש היה קצר, אבל הותיר השפעה מתמשכת. שלטון האימה שלו נמשך רק מנובמבר 1966 עד דצמבר 1967. עם הכותרת הראשונה שנכתבה, זוגות רואים ציפור בגודל של גבר, יצור משהו. נאמר כי הוא רודף את פוינט פלזנט, מערב וירג'יניה. הוא תואר על ידי עדי ראייה כאדם מעופף גדול עם כנפיים בגובה של 10 מטרים, ועיניים אדומות זוהרות. עם זאת, ייתכן שהאש יחזור. בנובמבר 2016, תושב צילם כמה תמונות של מה שנראה כמו גבר מוטס עם כנפיים ורגליים רזות. האיש מתעקש על תמונות אמיתיות, ולפי הדיווחים הוא אפילו לא היה מודע לאגדות האשמן לפני שראה את היצור אף בשמיים. במקום התשיעי, נינגן. סיפורים על נינגן הם עוד יחסית עדכניים. מקורם בלוח הטקסס היפני, טו צ'אנל. ככל הנראה הוא נצפה לראשונה על ידי ספינת צי לוויתנים יפנית מול חופי אנטארקטיקה. הצוות צפה ביצור חיוור, דמוי אדם, דמוי לוויתן, הגיח מהמים. התיאורים משתנים, כאשר כמה עדי ראייה טוענים שיש לו ידיים ורגליים, בעוד שאחרים אומרים שיש לו בכלל סנפירים, זנבות וגם חושים. מגזין הפרנורמלי היפני MU קלט את הסיפור ב-2007 ואף הציג צילום מסך של גוגל ארף של מה שנראה כמו נינגן בדרום האוקיינוס האטלנטי. למרבה הצער לא ידוע הרבה על הנינגן בשלב הזה, אבל אתם חייבים להודות שזו תמונה די מטרידה. ובמקום השמיני, קוף בואש. בעוד שסיפורים על בואשים בעלי ריח בפלורידה הולכים די רחוק אחורה, הם הגיעו לסין בשנות ה-60 וה-70. לפי די ראייה, זה היה בצבע אדום חלוד והריח ממש בצורה לא נעימה כמו בואש. בשנת 2000, תושב אוצ'ופי, דייב שילי, צילם את מה שלטענתו היה קוף בואש. למרות שאחרים טוענים שזה היה גבר בחליפת גורילה, מאוחר יותר באותה השנה, תמונה נשלחה בעילום שם למחלקת השריף של סרוסטה. מומחים זיהו אותו כאורנגוטנג, אבל זה לא סיפק את כולם. ובשנת 2012 היוצרת סטייסי בראון תפסה את מה שלטענתה היה צילומים טרמים של קוף בואש במהלך מפגש קרוב בלילה בפארק הלאומי טרויה בפלורידה. ובמקום השביעי, יטי. בשנת 1951, משלחת בראשות מטפס ההרים האנגלי אריק שיפטאון זיהתה את המסלול ששימש מאוחר יותר לעלייה המוצלחת הראשונה של הר אברסט. המשלחת עשתה גם ממצא מדהים יותר עם הרופא מייקל וורד. שיפטון גילה וצילם עקבות של יטי לכאורה והצית ויכוח שנמשך עד היום. אורכו של כל עקב היה 40 סנטימטרים והיה רחב פי שניים מכף רגל של אדם. הם גם מצאו סימני תפרים חרוטים בקרחון, גם אלה לא היו התמונות הראשונות מהסוג הזה. בשנת 1937, מטפס ההרים האנגלי פרנק סמית צילם גם הוא תמונה של עקבות בשלג. עם זאת מומחים הסכימו שהם כנראה שייכים לדוב. ייתכן שהיטי עדיין בסביבה. בשנת 2019, טען הצבא ההודי שמצא עקבות של יטי בהרי ההימלאיה. מי יודע, אולי הוא בכלל עבר מהר האברסט להרי ההימלאיה. ובמקום השישי, צ'ופקאברה. הצ'ופקאברה הוא שמו של יצור מפלצתי אגדי מאמריקה הלטינית ובעיקר בפורטו ריקו. הניזון כביכול מטריפת חיות בית וצון, בעיקר עזים. היצור מתואר כיצור כבד, בגודל של דוב קטן, עם שורה של קוצים מהצוואר עד הזנב. והוא נע במהירות, הוא מוצץ בלשון דמויית הצינורת דמם של חיות משקטנות. הדיווח הראשון של היצור הזה היה בפורטו ריקו במרץ 1995, שם נמצאו 8 עזים מתות ומיובשות מדם, נמצאים באזור החזה, כביכול הוא מוצץ את דמם של בעלי החיים, כשהפירוש שמו המילולי הוא מוצץ עזים בספרדית. האגדה מתרכזת בעיקר סביב פורטו ריקו, צפון מקסיקו ודרום ארצות הברית, עם תצפית כביכול ביוסטון בשנת 2019, אבל אולי היא גם נודדת קצת יותר רחוק. אבל בשנת 2016 פורסם ברשת סרטון המתאר יצור שמתכופף לאחור. למען האמת זה נראה מאוד מונפש, אבל עדיין זה די מפחיד. במקום החמישי, טרונקו. טרונקו הוא הכינוי לגוש בשר גדול לא מזוהה או יצור ימי מפורק, מה שנקרא גלובסטאר, שנראה על ידי הדיווחים במרגרייט.
דרום אפריקה, ב-25 באוקטובר 1924. מסה נוראית של בשר ואיברים ששוטפת את החוף באופן מחזורי. הם ידועים באופן מגעיל בתור גלובסטרים. בשנת 1924 הופיע גלובסטר על חוף מרגי, דרום אפריקה, רק שהוא היה נראה קצת שונה. עדי ראייה תיארו את המסה כבעלת פרווה לבנה כשלג וגזע, כשעיקר אחד תיאר אותה כדוב קוטב ענק. העדים גם מציינים כי יצור נאבק בשני לוויתנים קטלניים לפני שנשטף אל החוף. הוא ישב שם 10 ימים ומעולם לא נחקר על ידי מומחה. מאז הופיעו תמונות של הגלובסטר המראות בני אדם עומדים ליד מסה לבנה ענקית. אף אחד לא שקל שאולי זה איש שלג של המס והחליט לטייל לו? במקום הרביעי, הוק איילנד מפלצת ים. התמונות המוכרות ביותר מבין תמונות של מפלצות הים של הוק איילנד מוכרות לרבים. ממוקם ליד קווינסלנד, אוסטרליה. הוק איילנד הוא אי לא מיושב ומחוספס המשמש כיעד תיירותי ופופולרי בזכות האלמוגים הצבעוניים שלו. בשנת 1964, האי נודע ברחבי העולם בזכות סדרת תמונות שנראות כמתוארות כמפלצת ים דמוית ראשן. התמונות צולמו על ידי אדם בשם רוברט לסרק, שזיהה את היצור במפרץ סטון הייבן של האי. לסרק העריך את היצור באורך של למעלה מ-25 מטרים. הדברים השונים הועלו, כמו שהמפלצת היא בעצם בלון מנופח, או יריעת פלסטיק בגזירה אישית, או שזה יכולה להיות מפלצת ים אמיתית. למען ההתרגשות, אנחנו הולכים ומאמינים לזה, למרות שכנראה שאין דבר כזה. אבל מי יודע, אולי כן יש דבר כזה והוא משחק איתנו הפוך על הפוך, או שאין ואנחנו חושבים שיש, אבל בעצם יש ואנחנו חושבים שאין, אי אפשר לדעת. ובמקום השלישי, איש החלל סולווי פירט. אנשים מנסים להוכיח את קיומם של חייזרים במשך עשרות שנים. תמונות וסרטונים רבים מתגלים כמתיחה, כמו סרטון נתיחה של חייזרים. הידוע לשמצה שהיכה גלים ב-1995 רק כדי להתגלות כמזויפים עשור לאחר מכן. אולם הוויכוח נמשך סביב איש החלל סולווי פירט, שצולם בשנת 1964. בזמן שנרגע בבורג מאש בקמבריה, אנגליה, הקבאי ג'ים טמפלטון ציים סדרת תמונות של ביתו בת ה-5, ואחד מהם מתואר כדמות מסתורית דמויית אסטרונאוט העומדת או מרחפת ברקע. יש אנשים שטוענים שהדמות היא אשתו של טמפלטון, ושהשמלה הכחולה החיוורת שלה נראית לבנה בגלל חשיפת יתר. אחרים לא משוכנעים. אבל אם עדיין יש אנשים שעוד לא רשומים לערוץ שלנו, כנראה שהכל אפשרי. ובמקום השני, ביגפוט. יש הרבה תמונות וסרטונים לכאורה של ביגפוט שממש דומה לדוד המוזר במשפחה שלנו שתמיד מגיע ונעלם משום מקום. אז איפשהו, יש שם המון תמונות וסרטונים של ביגפוט שם בחוץ. לחלקם ממש קל להאמין, כמו התמונה של כף הרגל הצעירה שנלכדה על ידי איש פנסילבניה בשנת 2007. אחרים כמו הגולגולת של סאסקוואץ' שנמצאה כביכול על מאדים. ממש מלחיצים את האמינות. הוויכוח מכולם הוא ללא ספק הסרט של פרסטון גימל, שנקרא על שם יוצרו, רוג'ר פטרסון ורוברט גימלן. הסרט שצולם ב-1967 מתאר יצור סעיר ודו פעולי מהלך ביער הלאומי של ששת הנערות של צפון קליפורניה. וזה בקלות עדות הוידאו המפורסמת ביותר של יצור קריפטוזיאולוגי. והסרט נחקר, נותח ובוצע במשך עשרות שנים. האטוניות שלו נותרו עדיין בסימן של אבל עבור רבים זאת הזהות והעדות של הגביע הקדוש של ביגפוט. אז מה אתם חושבים? ביגפוט עדיין קיים או שזה סתם איזה הומלס שלא התקלח או התגלח כמה שנים? ובמקום הראשון, מנהלת של בית... סליחה, מפלצת לוכנס, כן, זה. המפלצת מלוכנס, הידועה גם בשם נסי, היא מפלצת אגדית שחיה, כביכול, בלוכנס שבסקוטלנד. תמונות של יצורים תת-ימיים רבים עלו לכותרות. ממפלצת הים הוק איילנד שהוזכרה לאיל, ועד רייסטון ריי בפנסילבניה. אבל אף אחד לא פופולרי כמו נסי. המפלצת הזאת שנאמר כי מאכלסת את לוכנס בסקוטלנד, מעוררת השראה לדיווחים עוד מהמאה ה-60. למרות שהם תפסו תאוצה רק בשנות ה-30, המפלצת זכתה לתהילה עולמית בשנת 1934 הודות לתצלום הידוע לשמצה של המנתח שצולם כביכול על ידי רוברט קנט ווילסון. למרבה הצער, רובם מסכימים כעת שזאת הייתה בהחלט מתיחה. עם זאת, יש עוד עשרות תמונות וסרטונים שעוררו סערה, כולל הסרט הידוע של דנסינדייל שצולם ב-1960. אז מה אתם חושבים? אחת מהמפלצות האלה קיימות או אפילו כולן, או שהכל זאת מתיחה אחת גדולה ואין שום מפלצת אחת שקיימת? תכתבו לנו למטה בתגובות מהי דעתכם.
אולי אלה הן הוכחות חותכות שמראות לנו בדיוק שהיצורים האלה קיימים, או שאלה מתיחות די מוצלחות. אל תשכחו לעשות לנו לייק, להירשם לערוץ, וכמובן לכתוב לנו מה אתם חושבים. מקווים עוד שנהנתם, עד כאן טופ 10.